שלום חברים, דגם חדש, דגם קלאוד, כיסא מנהלים מפואר. תשימו לב לעובי כריות. תסתכלו על הכריות העבות במיוחד. נוח, אין דברים כאלו. פשוט קורסת טלוויזיה. תסתכלו, זה לא דמוי אור, זה לדר אייר. מאוד נוח, מאוד עדין. תשימו לב, תסתכלו על הנוחות, תסתכלו על הכריות. כמובן, מנגנון מולטילוק שאתם יכולים להישען לאחורה ולקבע. מרימים, נשענים לאחור, מקבים את זה. גם אגב נשאר מאחורה. מאוד נעים, מאוד נוח. כמובן יש אדום לרגליים, יש בוכנה שאתם יכולים גם להוריד, גם להעלות את הכיסא. מאוד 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 נוח ואיכותי. דגם חדש. תתחדשו.